אז אנחנו מתחילים במפגש מספר 40. וואו, טניה, 40, ואני שמחה שדווקא נורה את המספר הזה. אנחנו בעצם מתחילים עונה חדשה, אנחנו עובדים עונתית, מיכל, עשינו הפסקה, אנחנו ממשיכים, אנחנו לא הולכים לשום מקום. נכון. והאמת היא, נורה, המפגש שלה היה מתוכנן מזמן, ואני שמחה שהוא סוף סוף קורה. ואני ברשותך רוצה להקרין משהו מהעבר. את מוכנה? כן. יופי, אני שמחה. כי פעם נורה פחדה מכל דבר, והיום נראה לי אי אפשר בכלל להפחיד אותה. ותדעו לכם, אני רק רוצה להגיד לפני שנורה מתחילה, שמוחמד הוא הבוס שלך, נכון, מוחמד פריג'? כן. איזה דברים אני שומעת על נורה, חבל לכם על הזמן. אז אנחנו נשמע אותה עכשיו. תראו, מה שאני רוצה להראות זה המפגש של קרן. קרן, מפגש שלך, שהתקיים באפריל, היה מספר 3. וזה השלוש הדקות האחרונות של המפגש שלה. אז תראו ותקשיבו מה קרה פה. יש שאלות חברים? משהו שאתם רוצים שאני אחדד, שאני אבהיר? אני רק סתם רוצה את הערה שככה עלתה לי בראש, שגם אנחנו כלקוחות, יש נשים שבאים ומשרתים אותנו, נגיד כמו שליחים שמגיעים הביתה ומביאים לנו דברים, וכל מיני אנשים, שגם להם צריך לתת יחס עולם בהתאם, וצריך לזכור את זה גם אנחנו כבני אדם, שכל מי שמגיע ועושה עבורך שירות, הוא גם את הסוג של ה... מה שנקרא זה, וזה לזה עוד כובע. כן, זה עוד כובע שגם אנחנו לובשים, וכדאי לזכור את זה גם, כן. מדהים. בכלל כדאי להיות בני אדם. כן. בדיוק, או בדיוק, או אני חושבת שזה כללי. כל המהות. תקשיבי, אם הייתי יכולה לתאר חוויית לקוח, זה דרך ארץ קדמה לתורה. זהו, כאילו, לא צריך כלום. תניה, לא זה נושא ההרצאה שלי יהיה. דרך ארץ קדמה לתורה? שמעתם? לא, קודם כל בן אדם. קודם כל. שמעתם? אז שמעתם? וזה מה שקרה אז. ואני שמחה שהרגע הזה הגיע. נורה, הבמה שלך, תחי אותה. תודה, תודה. אני אעשה שיתוף. רואים את המצגת? כן, רואים. היי קרולין. אוקיי, אז היום אנחנו נלך, אני אקח אתכם במסע רחוק, מעולם השיווק והדיגיטל, נעשה טרנספורמציה מחשבתית, נדבר על מגדר, על קצת תיאולוגיה, תרבות, קצת היסטוריה גם, ונשבור מיתוסים, הרבה מיתוסים, בעיקר על מוסלמים, ואני אספר הרבה דברים שאולי ישמעו לכם לא אמיתיים, אבל... יש לי מקורות לכל דבר, ואתם יכולים לבקש, ואני בשמחה אשלח. ואני רוצה להתחיל עם שאלה. אני רוצה לשאול אתכם, כשאתם רואים אישה כמוני, בלבוש כזה, מה המחשבה הראשונה שעולה לכם בראש? ערבייה מוסלמית. אז בדרך כלל כן, זו המחשבה הראשונה, או ערבייה או מוסלמית, למרות שיש הבדל בין השניים, ואנשים בארץ, מתבלבלים קצת בנושא הזה, אז את כל המוסלמים שאתם מכירים כאן הם ערבים, אבל לא כל הערבים הם מוסלמים. יש ערבים שהם מוסלמים, יש ערבים נוצרים, יש ערבים שהם אתיסט בכלל, ואחוז הערבים בכלל זה משהו כמו 23-24% מכלל המוסלמים בעולם, זהו. שאר המוסלמים בעולם הם ערבים. אם ניקח לדוגמה את אינדונסיה, המדינה היפהפייה עם ה-17,000 איים, היא המדינה המוסלמית הגדולה בעולם, 280 מיליון איש, והם לא ערבים. אז בדרך כלל, כן, כשאנשים רואים אותי, רואים הרבה פעמים אישה מוסלמית דתייה ערבייה, אבל הרבה פעמים בעולם מסתכלים עלינו כאישה מקופחת, אומללה, אולי כפואה לה את המטפחת, אולי יש לה איזה גבר מקפח או אבא מקפח, או יש סיכוי גדול שבעלה נשוי לעוד כמה נשים. וזה מה שאנשים רואים ממבט ראשון, וזה בגלל, זה תוצאה של הרבה דברים, של
לפעמים זה חינוך, לפעמים זה מה שהמדיה משדרת, ולפעמים זה מניסיון אישי. וכאן תרשו לי לעצור קצת ולהסביר לכם משהו. האישה המוסלמית היא הרבה יותר מחתיכת בת שמחליטה איך העולם נראה אותה. שנייה, אבל אתם רואים את המצגת? היא זזה? אני לא רואה עוד שהיא זזה. עכשיו. כן? והמטפחת, מה שהיא אמורה לעשות זה לחסות את השיער ולא את השכל, כפי שהרבה אנשים מניחים. אני אישית, לא, אף אחד לא כפה עליי את המטפחת, כשחזרתי בתשובה בחרתי לשים את המטפחת בתוך רצון, והרבה פעמים זה לא מה שאנשים חושבים, חושבים ברגע שרואים אישה מטפחת שמישהו כפה את זה עליה. ותאמינו לי כשאני אומרת לכם שרוב אנשים ששמות מטפחת, שמות את זה מתוך בחירה. לא תמיד זה בא מדת, לפעמים זה תרבות, לפעמים זה מודה, לפעמים כי כולם שמים אז אני רוצה לשים, זה לא תמיד דת, לפעמים זה מנהג, זה מסורת, אבל זה כן בא מתוך בחירה ברוב המקומות בעולם. אחד הדברים המעניינים שטליבן יצאו מאפגניסטן מהפעם הראשונה, כל העולם ציפה, חיכה וציפה שאנשים מיד יורידו את המטפחות. וזה לא קרה. עזבו את כל הדברים הזוועתיים שהם עשו לנשים שם, אבל אני מדברת ספציפית על המטפחת, הם לא הורידו אותה. כי היא הייתה בחירה דווקא, דווקא המטפחת הייתה כן בתוך בחירה. ותמיד לנו בתור נשים מוסלמיות שומעות את הקריאות האלה שמערב, שכל הזמן רוצים להציל אותנו. המערב כל הזמן רוצה להציל את האישה המוסלמית מהעולם המקפח, מהדת המקפחת, מהתרבות המקפחת. ולנו להגיד לכם את האמת, נמאס מזה. כי אם ניקח את ארצות הברית לדוגמה, עוזבת את כל הצורות שיש להם נשים, יש את אחוז הרצח בקרב נשים הגדול בעולם, והם באים לפתור את הבעיות שלנו, רוצים לשחרר את האישה המוסלמית. וזה נורא מציק לפעמים. אז המערב תמיד יש קריאות מהמערב לשחרר את האישה המוסלמית, בעיקר מהבגדים שלה. ובתקופה מסוימת, למי שיודע היסטוריה, כשצרפת כבשה את אלג'יריה, הייתה להם תוכנית מובנית, באמת להוריד את המטפחות של האנשים, והם הצליחו לתקופה מסוימת. רק שזה היכה אותם בחזרה, בפרצוף כך, אחרי תקופה מסוימת, הייתה חזרה המונית לדת. וכשאת אישה, את מצפה מאישה אחרת כמוך שתרגיש אותך, שתכיל אותך, שתבין אותך, וזה לא תמיד מה שקורה. דרך כלל אנחנו הכי שיפוטיות על נשים. מחקרים מראים שהאישה הפמיניסטית מהמערב מאוד ביקורתית כלפי האישה המוסלמית או האישה מהמזרח בדרך כלל. אם אתם רוצים להרחיב על זה, יש כתבה מאוד מעניינת של צ'נדרה מוהנטה, שנקראת תחת עיניים מערביות. היא מדברת על כך עם דוגמאות, שהאישה מהמערב מסתכלת על האישה מהמזרח בעין מאוד נחותה, הרבה יותר מאשר הגבר. ויש ספר שבדיוק סיימתי לקרוא, ספר מאוד מעניין, שנקרא The Muslim Woman Need Saving, ואתם אתם לא תצליחו לראות לגרק. האם האישה המוסלמית צריכה שמי שיציל אותה, וברור שזה נכתב על ידי אנתרופולוגית אמריקאית, וברור שהתשובה בספר היא לא, אישה מוסלמית לא צריכה שמי שיציל אותה. ובספר הזה מראים שעשו סקר בקרב נשים מוסלמיות בכל רחבי העולם האסלאמי, ושאלו את האנשים, האם היית רוצה להחליף את החיים שלך בחיים של אישה מערביה? ורוב הנשים, כמעט 90% אנו שלא, אני לא הייתי רוצה להחליף את החיים שלי בחיים של אישה מערביה, טוב לי בחיים שלי, זה לא תמיד טוב לי, ולא בגלל שטוב לי, אבל זה לא אומר שהחיים שלו יותר טובים או יותר מתאימים לי. ולפעמים, גם בספר הזה מראים שדווקא נשים בעולם האסלאמי שרצו לקבל את הזכויות שלהם, פנו לרפורמה אסלאמית. כי כפי שחושבים תמיד, אוקיי, אני לא באה ומספרת לכם שאין נשים מקופחות בעולם האסלאמי ובעולם הערבי, ברור שכן, אבל הן לא מקופחות בגלל היותן מוסלמיות, בגלל שהאסלאם כדת מקפחת אותן, זה לא נכון. הן מקופחות במקומות מסוימים בעולם האסלאמי, בגלל שגבר בוחר לקפח אותם, פשוט מאוד, ויש לו את ההזדמנות, אז הוא מנצל את זה. ואם תופתעו, אם אני אגיד לכם, למרות שאני עכשיו אשמע כאילו באתי מלה-לה-לנד, אני חקרתי הרבה דתות לפני שחזרתי בתשובה, ולא מצאתי דת שנותנת זכויות לאישה כמו האסלאם. אתם תופתעו, אבל האסלאם נותן המון זכויות לנשים, אני אפילו אותה, ולא מדברת, לא אומרת לכם את זה מתור מוסלמית, אומרת את זה מתור מישהי שחקרה את הנושא. אפילו התואר, בתואר הראשון הסמינריון שלי היה על מעמד האישה באסלאם, קיבלתי 95 דרך אגב, והופתעתי לכמה
זכויות יש לנו שאנחנו בכלל לא שמות לב ולא יודעות עליהן. הופתעתי, כי יש ממש הרבה זכויות. אם תקחו לדוגמה משהו שמאוד מצחיק שאני תמיד מזכירה, באסלאם למשל בקוראן, אלוהים לא מאשים את חווה על כך שייך לה פרי הדר, כמו בשאר הדתות, בכלל לא. אלוהים מאשים את שניהם, גם את חווה, גם את אדם ביחד. יש דתות שאוסרות על האישה לקחת את הפידורל בזמן לידה, כי הם מאמינים שהעונש שלה על האדמה זה ללדת ולהיכנס להיריון. והיא צריכה להרגיש ולחוש את הכאב הזה, אז אסור לה לקחת את הפידורל. ואין לה שיטה על הגוף שלה ואסור לה לעשות הפעלה. אז האסלאם לא חושב ככה. אז מי אני באמת? אז אני נורה, בת 42, אמא חד הורית לשני ילדים מקסימים, מוחמד ומריאם. מקסימים עד כדי... לא ידענו. עד כדי כך. מה זה? לא ידעתי. כן. הם מקסימים עד כדי כך שמספר פעם התבקשתי להרצות על איך אני מגדלת אותם, כי אנשים רצו ללמוד את הסוד, ויש לי באמת הרצאה כזאת, אני אולי למיטאפ אחר. אני אוהבת לשחות, לקרוא, לרקוד סלסה, תקופה מסוימת הייתי מתאגרפת עד שקראתי כמה גידים. לפני כמה שנים התחלתי ללמוד כידור, אני מאוד אוהבת מוזיקה קלאסית, מאוד אוהבת ג'אז, עושה עבודות קרושה, מציירת מדי פעם, כותבת שירה והרבה דברים אחרים. מגיל קטן הייתי מעורבת באיזשהו ארגון של שיח, הייתי בארגון ראות כשהייתי קטנה, ואחרי זה הייתי חלק מ... הפרויקט של שחקנית הבימה יעל דרויאנוף, זכרונה לברכה, אם אתם מכירים, היה לה, היא הקדישה את השנים האחרונות של החיים שלה בפרויקט שנקרא ילדי השלום, והילדים יהודים וערבים ישחקו תיאטרון ביחד, היא לימדה אותם איך לשחק תיאטרון, הייתה חוויה מאוד מרגשת. למדתי תואר ראשון בפיתוח ארגוני ביישוב סכסוכים, ועכשיו אני מסיים את תואר שני אתכם, נולדתי בכפר בצפפה, כפר קסום בירושלים, למרות שבמקור אני לא משם. במקור אני מכפר שנקרא בית נקופה, אם אתם מכירים, ליד אבו גוש בכניסה לירושלים. והסיפור של אבא שלי עם בית נקופה מרתק. כשהוקם במדינה באו לפנות את כפר בית נקופה ואמרו להם, אנחנו ניתן לכם להישאר פה ולחיות, אבל אתם צריכים לעבור לצד השני של ההר. אי אפשר להישאר פה איפה שאתם. כי המקום של כפר בית נקופה היה מאוד מקום אסטרטגי, כי זה על הכביש המקשר את ירושלים לתל אביב. ובאמת כל האנשים מצאו, עברו לצד השני שלה, נתנו להם יותר בנייה, בנו בתים, לקחו הרבה אדמות, ואבא שלי התעקש. אמר, אני לא רוצה לעבוד, לא רוצה לעזוב, אני לא רוצה בית אחר, רוצה את הבית שבו גדלתי עם הזיכרונות של אבא שלי, כי אבא שלו נדרס על ידי חיילים בריטים בגיל מאוד צעיר, והוא התעקש. ואז אמרו לו, take it or leave it, זה מה יש, ואז הוא היה צריך לצאת, להתפנות, ובא לבית צפף, הכיר את אמא שלי, וגר פה, ופה אנחנו למדנו, ואנחנו בבתי משפט עם המדינה מאז עד היום, אבא שלי נפטר לפני הרבה שנים, שני שופטים נפטרו, והבית משפט עדיין קיים, ומה שמעניין בסיפור של אבא שלי, זה שבחיים הוא לא גידל אותנו על שנאה, בחיים, ותמיד הייתה לו, הבית שלו היה פתוח לכולם, תמיד הייתה לו תקווה לעתיד יותר טוב. וזהו, ומגיל 9 חודשים אני הייתי על המטוס חול הלוך חזור לארצות הברית, כי כל האחים שלי שם, רק אני וההורים שלי פה. בגיל 17.5 סיימתי תיכון עם פסיכומטרי ובגרות מצוינים. התקבלתי ללמוד באוניברסיטה העברית, עבודה סוציאלית, שפות, כל מיני נושאים אחרים שלא עניינו אותי, ורציתי ללמוד מנהל עסקים בשיווק, אז הלכתי לאחת המכללות הטובות אז, מנהל עסקים בשיווק, ושם מיכל קיבלתי טראומה, ממש שוק תרבותי. הייתי ילדה יחידה בכיתה, כי כולם היו אחרי צבא, והייתי ילדה ערבייה יחידה בכיתה, ושם למרצים היה חוסר אינטליגנציה רגשית מוחלט כלפי מזה ערבים. אז כל דוגמה רעה שאתם יכולים לחשוב עליה, הייתה ערבים, והיה מתנהל שיח כזה בין הסטודנטים למרצים, וכאילו אני לא שם, כאילו אני לא יושבת בכיתה. זה היה מאוד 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 כואב. לפעמים אני קוראת לה מטפחת כובע קסם, כי הרבה אנשים ברגע שרואים מטפחת מתעלמים ממך. וזהו, ולקח לי שנים, הרבה שנים, להבין שזה, כל הדברים האלה לא תמיד נובעים מגזענות, ולא תמיד נובעים מרוע לב. הרבה פעמים זה
זה משהו שאנחנו לא מרגישים שאנחנו עושים. ואיך עליתי על זה? כשהתחלתי לשמוע כל מיני אמירות פוגעניות מחברים הכי טובים. ואז גיליתי שזה לא בכוונה. אני אביא לכם דוגמה, יום אחד למשל חברה הכי הכי טובה שלי, מספרת לי שקנתה לבן של הבגדים ולא מצאו חן בעיניו, והוא הסתכל על עצמו במראה אחרי שמדד את הבגדים, ואומר לה, איך סני, נראה כמו ערבי. עכשיו היא מספרת לי את זה כאילו באתי משוודיה, וכאילו זה לא קשור אליי, ואני אומרת לה, תגידי, ככה את משל הילדים שלך לדבר? לא, אני יודעת שזה לא, שזה באמת לא ככה. אז היא אומרת לי, אני, את יודעת, זה לוקחים מהבית ספר, מהרחוב, זה לא אני, אמרתי לה, אני יודעת, אבל צריך כאילו להתחיל להעיר להם. יום אחד חברה אחרת שלי, גם ישראלית, מתקשרת אליי, אומרת לי, תקשיבי, אני זוועה, אני גזענית, אני רעה. אמרתי לה, למה? אומרת לה, אחרי שהתחלת להגיד לנו על כל השטויות האלה שאת מדברת, כי אני כל הזמן מעירה להם, גיליתי שאני מדברת לא יפה ליד הילדים שלי, הרוסים, וזה לא יפה. אמרתי לה, בטח שזה לא יפה, ואת חייבת להפסיק. לא טוב לדבר רע על אף אחד ליד הילדים, או בלי ילדים אפילו. אז לאט לאט התחלתי להבין שהרבה אנשים לא מתכוונים לדברים האלה, אבל הם קורים בגלל תופעות מסוימות, אני תכף אספר לכם על כמה תופעות כאלה. במסגרת העבודה שלי למשל, נפגשתי עם הרבה בכירים שרוצים לתאר, אנשים מאוד אינטליגנטים, מאוד חכמים, אבל כשרוצים לתאר את מזרח ירושלים אומרים ג'ונגל, ואם היו חושבים רק שתי שניות מי חי בג'ונגל, זה לא יפה להגיד את זה, אבל עדיין יש את המנחים האלה. אנחנו חיים במדינה שהצבא משחק בתפקיד מאוד מאוד גדול ומאוד חשוב, ואני לגמרי מבינה את זה, מבינה את החשיבות של הצבא אצלכם, אני מבינה שהצבא זה הילדים שלכם, אני מבינה את הערך של הצבא, באמת לגמרי אני מבינה את זה. אני מבינה שהצבא זה הילדים שלכם, זה אתם, זה הבעלים שלכם, אבל מצד שני אני רוצה שתבינו איך התפיסה שלנו לצבא. בשבילנו מה הצד השני התפיסה שלנו? בתפיסה שלנו הצבא זה אנשים במדים ירוקים שרוצים לחסל אותי, כי החוויות שלנו מהצבא זה לא החוויות שלכם, זה שונה. ואני מנסה כמה שיותר לגדל את הילדים שלי בלי שנאה. כשהיו קטנים זה היה מאוד מאוד קל, עכשיו זה הופך להיות אתגר כל פעם מחדש. אני מוצאת את עצמי לפעמים נוסעת עוד כמה קילומטרים יותר בשביל לא לעבור את המחסום הקצת יותר אגרסיבי ולקחת אותם למחסום היותר ידידותי, כי אני לא רוצה שיחיו את ההשפלה הזאת מדי פעם. ולפעמים אחד הדברים, התופעות שמאוד כואבות לי, שמצופה מאיתנו להיות רובוטים, להיות מנותקים רגשית לגמרי, בגלל כל המצב שהולך פה בארץ. אז אם אני רואה, לדוגמה, חייל שמרביץ לילד בן 10 בחברון, כי זה רק אבן, נגיד, אני לא אמורה להרגיש כלום. אני אמורה להיות מנותקת רגשית לגמרי, ולא להרגיש את הכאב הזה. וזה בלתי אפשרי, אפשר. זה כמו לבקש מאמא מחידרה להרגיש את הכאב של אמא מראשון. זה קשה, זה מאוד קשה. אני מסתכלת על ילדים כאלה ואומרת, זה יכול להיות הבן שלי. הבן שלי יפחד ממני יותר מהחייל, אבל כאילו, זה עדיין יש את ההרגשה הזאת ואת התחושה הזאת. ואם אנחנו רואים משהו שלא מוצא חן בעינינו ואנחנו פותחים את הפה ומדברים, אז מיד אנחנו הופכים לשונאי ישראלים, לגזענים, כל מיני דברים אחרים שמאוד קשה לשמוע, ומיד אומרים לנו, תחזרו למדינות ערב, או במדינות ערב היו רוצחים אתכם, אם פותחים את הפה, וזה אמיתי, זה נכון, כי במדינות ערב זה דיקטטורות, אנחנו יודעים את זה, אבל אנחנו חיים במדינה שכל הזמן מספרת לנו, שהיא המדינה הדמוקרטית היחידה במזרח התיכון, אז אני מצפה כן שיקבלו אותי אם אני אדבר, אבל זה לא קורה, לצערי כל הזמן. אז כל הדברים שעברתי, אם זה במכללה, אם זה עם חברים, גרמו לי, אני מאוד אוהבת לחקור נושאים, ומאוד אוהבת לבדוק איך אנשים חושבים ולנתח. והכרתי כמה תופעות, אני אדבר אתכם רק על שניים. אחד מהתופעות האלה נקרא unconscious bias. עכשיו, unconscious bias זה שונה מ-conscious racism או conscious discrimination או conscious sexism. זה לא אותו דבר, זה הטיה לא מודעת. וזה מה שגורם לנו לעשות הדרה לקבוצה ספציפית של אנשים בגלל שהם שונים, או בגלל שבתפיסה שלנו הם לא כמו שהם, או בגלל שאנחנו, יש לנו עמדה מסוימת כלפי משהו שהם עושים או רקע שהם באים ממנו.
אם נגיד לדוגמה הייתם נכנסים לאירוע שיש בו המון המון אנשים ואני עומדת בקצה, מעט מאוד אנשים יפנו אליי. אם אני כותבת בקבוצה של הכיתה, אני מחפשת שותף או שותפה לעבודה, מעט מאוד אנשים יפנו אליי, ובגלל זה כל השנה עשיתי את כל העבודות עם אותה קבוצה של אנשים, אבל בהרכב שונה כל פעם, כולם פה. אז, וזה לא בגלל שאנחנו רעים, זה לא בגלל שאנחנו גזענים, זה בגלל שפשוט יותר נוח לנו עם ה-familiar, עם הדומה לנו. ואני אישית, אם אני אכנס לאירוע כזה, אני אלך לבן אדם שנראה מוזר ולא שייך, כי אני מאוד אוהבת diversity והטרוגניות ושוני, מאוד המשכת למה שלא דומה לי. ותופעה שנייה שרציתי להכיר לכם נקראת motivated reasoning. Motivated reasoning זה בדיוק זה. When we believe what we want to believe, often subconsciously. זה כשאנחנו רוצים, זה המניע שלנו להגן על הרעיונות שלנו מול רעיונות של אחרים. זה מה שגורם לנו לרצות שהרעיון שלנו ינצח, גם אם הוא רעיון מוטעה או מטעה. חוקרים מתארים את זה כך שאנחנו חושבים שאנחנו מתנהגים כמו מדענים, אבל במציאות אנחנו מתנהגים כמו עורכי דין. ואיך זה? אני אסביר. מדען בדרך כלל חוקר ובודק ויושב ומטייל ומסתכל ושואל הרבה שאלות ומגיע למסקנה. עורך דין מגיע עם מסקנה מוכנה ועושה כל דרך אפשרת בשביל להוכיח אותה. זה מה שאנחנו עושים כל הזמן. אם אני אוהבת כלבים לדוגמה, ומחר בבוקר קמתי פתחת את העיתון ויש כתבה ענקית על כלבים שהם מזיקים ולא טובים לבני אדם, אני אעשה כל מאמץ בשביל לא להאמין למאמר הזה, לכתבה הזאת. אני אגיד שזה לא נכון, אני אעשה כל דרך אפשרת להוכיח אותה. אני למשל אישית מאוד אוהבת כדורגל. אם ראיתי למשל את הקבוצה שאני אוהבת, יובנטוס, עושה אווירה, מקבלת פנדל, אם אני אראה בסלו מושן את הקטע הזה של האווירה 10 פעמים, אני לא אראה שם אווירה, כי אני לא רוצה להאמין. ותתארו לכם בתור מיעוט כמה subconscious הבייס וכמה motivated reasoning אנחנו פוגשים ביומיום. אם זה בעבודה, אם זה בלימודים, אם זה ברחוב, אם זה בבנקים, אם זה בהזדמנות לקבל עבודה בכלל. ובכל מקום שאנחנו נמצאים, אנחנו צריכים להתאמץ פי אלף מאחרים בשביל להוכיח את עצמנו. ובשביל שאם נפשל, יגידו הוא פישל בגלל שהוא ערבי או בגלל שהוא מוסלם. ואז זה שם אותנו ככה בסיטואציה של להילחם כל הזמן. אז נחזור לסיפור שלי. יום אחד, אין יום ששבוע שלא הייתי פעם פעמיים חוזרת הביתה בוכה מהמכללה היא. החלטתי יום אחד שאני עוזבת. אמרתי להורים שלי, אני לא רוצה לחיות פה. אני נוסעת לארצות הברית, אני עשה לסיליקון ואלי, לאיפה שהאחים שלי למדו, אני אפתח קריירה, אני אחיה שם, אני לא רוצה לחלוט פה, ובאמת נסעתי, הייתי שם כמה חודשים, ויום אחד אני מקבלת טלפון מאמא שלי, שאבא שלי מתחיל לעשות דיאליזה, ואני בת סיכונים, אני לא יכולתי לא לחזור מיד, אז מיד התקפלתי וחזרתי, ובמשך שנים לא למדתי, עד שיום אחד הכרתי את מכללת בית פרל, אני לא יודעת אם אתם מכירים את מכללת בית פרל, אבל זו מכללה שהייתה שייכת למפלגת העבודה. וזה מקום ששינה לי את החיים. זה מקום מאוד פתוח, מאוד חם, מאוד מאפשר. שם אסור לדבר על מיעוט, אסור לדבר על ערבים. במקום הזה עשה לי חוויה מתקנת. הייתה לי כיתה מדהימה של אנשים באמת מדהימים, עם לב פתוח, ראש פתוח, אנשים באמת מדהימים. ושם גיליתי צפון קוריאה, לשמחתי הרבה, שיש עוד מישהו שעושה בהדלה בעולם חוץ מאיתנו, היה כיף. והמקום הזה נתן לי להבין למה רוב האקדמיה בעולם, לא רק בארץ, היא שמאל. וזה לא שמאל במונחים של מפלגה פוליטית ימין ושמאל, אלא שמאל מבחינה אידיאולוגית, מבחינה מחשבתית. לא שאין ימין באקדמיה, כן. בארץ לרוב זה עורכי דין שהופכים להיות פוליטיקאים או מרצים להסברה שעומדים בפני כיתה שיש בה ערבים ואומרים הערבי שלא מדבר מילה באנגלית, נורא מקייס. אבל מבחינה אידיאולוגית הם אנשים יותר פתוחים בדרך כלל, כי ככל שאתה לומד וחוקר ומטייל ומכיר תרבויות, אתה מתחיל לראות את העולם לא בגוונים של שחור לבן. אתה מתחיל להבין שהעולם הוא הרבה יותר מגוון מזה. ככל שאת רואה תרבויות אחרות, את מתחילה לשים לב שאוקיי, אפילו אם יש בתרבות X משהו מוזר, גם בתרבות שלנו, בתפיסה שלהם, מתנהלים דברים מוזרים. אז את מתחילה להיות פחות שיפוטית ויותר עם ראש פתוח. ואני ראיתי את זה גם בתואר הזה,
עם המרצים המדהימים שהיו לנו, אם זה אייל מעוז, מיכל, טליה, מוטי אמר, כולם, באמת, אוהד, יונתן, גדעון, הם היו אנשים ממש ממש מדהימים, וזה מאוד מזכיר לי שיר של אחד הסרטים הכי אהובים עליי, פוקהנטס, אתם זוכרים. השיר של ונסה וויליאמס, היא אומרת, משפט מאוד יפה, הספר הזה דרך אגב על קולוניאליזם, והיא אומרת בשיר, you think the only people who are people are the people who look and think like you. But if you walk the footsteps of a stranger, you'll learn things you never knew. וזה באמת ככה. נורא, זה השיר האהוב עליי. באמת? כן, אני תמיד שרה אותו. כל הזמן, באמת. אני מאוד אוהבת את הסרט, מאוד אוהבת את הדמות, את השיר, באמת, אחד השירים המעניינים. מאמן. אז יום אחד בקורס גישור בבית ברל, המרצה מסביר לנו על פירמידת הערכים של מסלו, והוא אומר שהערך הכי חשוב לכל אדם זה ערך חיי אדם. וכמה מי שמעקית אבא אמרה, לא, לא, סליחה, אצל המוסלמים אין ערך לחיי אדם, הם רוצחים, נרצחים, אצלם חיים ומוות זה שווה. ואז אני היה לי פלשבק כזה של הימים במכללה ההיא, וחזרתי הבאת ככה עם אבן בלב, והרמתי טלפון למרצה, אמרתי לו, תקשיב, אני, מה שהיה פה בכיתה לא היה כיף לשמוע, ואני חייבת לדבר על זה. אז אמר לי, בסדר, קיבלת בשיעור הבא, את פותחת את השיעור, ומכאן באה ההרצאה הזאת, זו הסיבה להרצאה הזאת. אז מי שמקור הידע שלו זה חדשות, בקלות יכול להגיע למסקנה כזאת שאין ערך לחיי אדם אצל המוסלמים, כי אנחנו רואים אותם בחדשות רוצחים, נרצחים, כל הזמן מתפוצצים, וזה מה שרואים על מוסלמים בעולם. מחקרים מראים ש-80% מה שהמדיה משדרת על מוסלמים, 80% זה חדשות שליליות. וזה לא שאין חדשות טובות על מוסלמים, יש המון חדשות ויש הרבה מה לספר, אבל פשוט לא מספרים לנו את זה. ובדיבייט שהיה על אסלאם באוקספורד יוניון לפני כמה שנים, העלו שם הרבה סקרים ומחקרים שעשו בעקבות ספטמבר 11, ואמרו שם שבתוך כל הנסקרים, כל העולם האסלאמי, כל ארגוני הטרור וכל מי שתומך בהם ושמאמין בהם, 107% מכלל המוסלמים בעולם. 7%. עכשיו אתם יכולים להגיד לי, אוקיי, 7% מכלל המוסלמים בעולם זה המון, אבל זה עדיין 7%, ועל ה-93% האחרים אנחנו לא שומעים בחדשות, לא רואים, אף אחד לא מכיר. לזלי הייזלטן, סופרת יהודיה שקרוליין הכירה לי, שאני מאוד, מאוד מעריכה, קראה את הקוראן, אני אשלח לכם את הטד שלה, והיא עשתה על זה טד מאוד מעניין על הקוראן. והיא אומרת מילת מפתח, היא אומרת ש... שני האויבים הגדולים של האסלאם היום זה המוסלמים פנאטים והאסלאמופובס, כי שניהם מאמינים שמדובר בדת של גזענות ואלימות וטרור. פרופסור רוברט פייפ מאוניברסיטת שיקגו חקר והצוות שלו מ-1980 עד היום קרוב ל-4,600 suicide attacks. והוא אומר, הוא כתב הרבה על זה הרבה מאמרים, יש לו ספרים, הוא אומר שהמניע העיקרי זה לא דת במקרים האלה, כפי שהעולם חושב. המניע העיקרי, הדת משומש ככלי בשביל לגייס יותר אנשים למעשים האלה, ומשתמשים בדת ככלי בשביל לגרום להם להתגבר על הפחד ממוות, כי מבטיחים להם גן עדן ו-70 בתולות, מה שהם תראו את ההרצאה של לזלי הזאת, אני תגיד לכם שלא מצאת 70 בתולות בקוראן, כי אין אותן פשוט, ובשביל לגרום להם להתגבר לתחושה הזאת שהולכים בכל זאת לרצוח אנשים חפים מפשע, אז משתמשים בדת ככלי לעשות את הדברים האלה. אבל המניע העיקרי, ואני מצטטת את רוברט פייפ, הוא אומר, it's secular political motives, זה מניע פוליטי גרידה. עבד אל-רחים גרין זה אקטיביסט בריטי שהתאסלם לפני מספר שנים, ויש לו משפט מאוד מאוד מפורסם. הוא תמיד מדבר על הפער הזה שנוצר במשך השנים בין האסלאם למוסלמים. יש פער מאוד גדול שרוב המוסלמים היום, או הרבה מוסלמים בעולם היום, לא מייצגים את האסלאם. והאסלאם הפך להיות בעיניי קורבן, כי כל הזמן מלבישים עליו את כל המעשים של כל אחד. וזה לא האסלאם, והאסלאם לא ככה, ואף אחד לא בא לדבר לטובת האסלאם בחיים. אז שאלת המיליון דולר, למה המוסלמים מתנהגים ככה? למה יש את המוסלמים של אינדוניסיה, ויש את המוסלמים של מקומות אחרים? למה? מה הסיבות שהמוסלמים מתנהגים ככה? אז יש פה שתי שאלות. האם המוסלמים מתנהגים ככה בגלל שהם מוסלמים? אז התשובה היא
בדיוק ההפך, המוסלמים מתנהגים ככה, ופה אנחנו אשמים, כי הם סתו מה הדרך הנכונה של אסלאם. והשאלה השנייה, האם הם מתנהגים ככה בגלל שהם עם, או מוסלמים או ערבים, הם מתנהגים ככה בגלל שהם פרימיטיביים וברברים ווחשים, כמו שנותנים לנו לחשוב כל הזמן במדיה? אז התשובה גם לא. יש לזה הרבה סיבות, יש לזה הרבה תופעות. אני תמיד נזכרת במה שאייל מעוז היה אומר, צריך לקחת אחריות, אז זה לא תמיד העולם אשם, יש חלק בזה אשמתנו, אבל יש הרבה דברים שאנחנו לא יכולים לשלוט עליהם. ואחת הסיבות לכך זה הניאו-קולוניאליזם שאנחנו חיים. משטרים קולוניאליים שהיו שולטים במדינות ערב ובמדינות המזרח, עד היום שולטים בשלט רחוק באותן מדינות, כי הם שמים שם שאריות של קולוניאליזם, שזה השליטים שנמצאים במדינות האלה, שלא אכפת להם אף פעם מהעמים שלהם, ואכפת להם האינטרס האישי שלהם, ולמערב אכפת לו, או למדינות הקולוניאליות, אכפת להם שהם ימשיכו להזרים להם את משאבי הטבע של אותן מדינות, וישמרו על סדר מסוים שהם רוצים מהם. אם ניקח לדוגמה את מצרים, בבחירות הראשונות היחידות שהיו דמוקרטיות במצרים, נבחרה המפלגה הפוליטית, ומיד המערב קפץ לתרבית את זה, ובאמת עשו מהפך, עזרו לאל-סיסי, ועכשיו סיסי בשלטון, וסיסי, למי שמכיר, בקושי יודע להשחיל שני משפטים ביחד, בן אדם שאני לא חושבת שסיים תיכון, והוא שולט בעם כל כך, סיביליזציה כל כך עתיקה, ובעם כל כך גדול, רק בגלל שהמערב רוצה אותו שם, ובגלל שהוא טוב וידידותי לסביבה שלו. אבל סיסי לא אכפת למעם שלו, לא אכפת לו לא מרגולציה, לא אכפת לו מחוק, מדמוקרטיה, מזכות נשים, לא אכפת לו כל דברים האלה. ואני אתן לכם דוגמה חיה ממצרים. מצרים יש בה את הכותנה המחיר משובחת בעולם. והיא נמכרת למערב בגרושים. בגרושים, המצרים לא עושים כמעט מזה כסף. ואם יום אחד יצא לכם לבקר בבברלי הילס, תחפשו חנות שנקראת Egyptian Cotton Linens. זו חנות שמוכרת סדינים, סט של סדינים ב$3,000, רק בגלל שכתוב על זה 100% Egyptian Cotton from Giza. והמצרים לא נהנים מזה. בזכות מישהו כמו סיסי. בגלל משטרים כאלה אין אכיפת חוקים במדינות אסלאמיות ובמדינות ערב, ופשוט מאוד ערבי שמפר חוק בלבנון לא יתנהג אותו דבר עם החבר ארצות הברית. בדיוק באותה מידה שהאמריקאי לא יתנהג כמו שמתנהג היום, אם אין אכיפת חוקים, וראינו את זה בקורונה, ברגע שטיפה פלט שם החוק, ראיתם כל ההתפרעויות וכל הפרצויות שם. יש לזה הרבה סיבות, אבל מה שאני באה לספר לכם היום, שזה לא האסלאם השם, כמו שתמיד מספרים לנו, להפך, אם המוסלמים היו חיים לפי הכללים של האסלאם, העולם היה נראה אחרת. אז מה האסלאם אומר על ערך חיי אדם? דקה, אני לא רואה את זה, שנייה. אוקיי. אז הנביא מוחמד עליו השלום אמר, חורבן העולם יותר קל לאלוהים מרצח נפש אחת. הקוראן אומר, כשאלוהים דיבר לבני ישראל, הוא אמר להם, איש כי יקה נפש אחת יחשב לו כאילו ימית את כל בני אדם, ואיש כי יחיה נפש אחת כאילו יחיה את כל בני אדם. וזה אסלאם שאני התאהבתי בו בגיל 21. זו לא הייתה אהבה ממבט ראשון, שלא תבינו. לגמרי לא. אני כשחזרתי בתשובה סיפרתי לכם פעם, אנשים חשבו שהשתגעתי, כי אני הייתי אנטי דת לגמרי. אנשים התחילו להתקשר לאמא שלי לבדוק אם אני בסדר, אם עברתי טראומה, כי חשבו שהשתגעתי. וזה היה אחרי ממש הרבה מחקר והתנגשות והתמקחות עם הרבה אנשי דת וספרים ומחקרים. ואחד הדברים שמאוד אהבתי באסלאם זה שאין היררכיה. זה הקשר הזה בינך לבין אלוהים ישירות. אין איש דת או חכם דת שמעליך או שמתווך בינך לבין אלוהים, אין. אהבתי מאוד את הפשטות שיש באסלאם. הנביא מוחמד שהיו מגיעים שליטים רומים או שליטים של פרס, שליחים שלהם, לדבר איתו, היו נכנסים למסגד ואומרים מי זה מוחמד, כי הוא היה יושב ביחד עם כל החברים שלו, אף אחד לא מזהה אותו, לא היה לו איזה ליבוש מיוחד, או על כיסא שיש בו כל מיני יהלומים ודברים כאלה. הוא בן אדם רגיל, וזה מה שאהבתי. אלה אחד הדברים שמשכו אותי באסלאם, אבל בעיקר מה שמשכו אותי, שיש המון לוגיקה באסלאם, המון. אז האסלאם, יש בו ספר אחד קדוש, שזה הקוראן. יש בו 115 פרקים,
כש-114 מהם מתחילים בשם אלוהים הרחמן והרחום, זו דת של אהבה, של חמלה, שוויון ופיוס. בילאל היה המואזן הראשון באסלאם, קוראי התפילות הראשון, והוא היה איש ממוצא אפריקאי, שהיה עבד, והאסלאם בא ושחרר אותו. וכל מה שאתם שומעים היום, כל הקריאות שאתם שומעים על Black Lives Matter ושאסור להיות גזענות על בסיס צבע אור או לאום, או האסלאם דיבר על הדברים האלה לפני 1400 שנה. זו דת שקדמה את האישה בדרכים שאתם לא יכולים לתאר, נתנה לה זכות להטבעה, לירושה, לעבודה, להשכלה. דת שהידע והלמידה בה הם דברים מאוד מהותיים, המילה ידע בצורותיה השונה, השונות הופיעה בקוראן משהו כמו קרוב ל-700 פעם. ג'יהאד זה לא מלחמת קודש, כמו שכולם חושבים. פירוש המילה זה לעבוד קשה. והג'יהאד הקדוש ביותר באסלאם, ג'יהאד הנפס, זה הג'יהאד הפנימי. זה לעבוד יותר קשה על עצמי, לעשות את עצמי בן אדם יותר טוב, בשביל עצמי, בשביל המשפחה שלי, בשביל הסביבה שלי ובשביל העולם. זה הפירוש של ג'יהאד. האסלאם מכבד את כל הדתות, ויש כללים למלחמה באסלאם. ברור שהאסלאם לא עומד לך, מישהו תוקף אותך, תזרוק עליו פרחים, כן, ברור שלא. אבל כמו בכל דת מיינסטרים אחרת, יש כללים למלחמה באסלאם, ופרופורציות שחלק מסוים מהמוסלמים בוחר לחיות מהם. זה פשוט ככה. ועכשיו אני רוצה לעשות השוואה, ואני יודעת שאני הולכת לספר דברים קצת קשים, זה מה שאני הולכת לעשות לכם, זה מה שסיפרתי לך כאן, שזה disruption, מין של disruption כזה, אבל אני מבטיחה שהסוף טוב, אז תהיו עם ראש פתוח. אני הולכת לספר דברים קצת קשים לשמוע, אבל זו המציאות שאנחנו צריכים להתמודד איתה. אני רוצה להשוות את האסלאם עם דת אחרת, עם הנצרות, כי היא הדת הגדולה היום בעולם והדומיננטית, רק בשביל לתת לכם ככה מבט כולל על איך אנחנו בתור מוסלמים מנגישים. אנחנו בתור מוסלמים, נמאס לנו מהצביעות ומהדאבל סטנדרט שהולך היום בעולם. שימו לב, האסלאם הוא הדת היחידה, היחידה שמוצמדת למעשים של המאמינים בה. מה זאת אומרת? טרור יש בכל מקום, בכל תרבות, בכל ארץ, אבל אף פעם לא תשמעו על טרור נוצרי, או טרור יהודי, או טרור בודי. זה תמיד טרור אסלאמי. תמיד מצמידים את האסלאם לטרור, כאילו שהאסלאם מסמל את הטרור, או דוחף לכיוון שלו. הבודים למשל מבצעים טבח עם במוסלמים במיינמר, ואף אחד לא שומע על זה בחדשות, ולא קוראים לזה טרור בודי אף פעם. ולנו זה מאוד כואב, הנושא הזה. ואם נדבר עובדות, אני נכנסתי לאינטרנט, בדקתי את 10 המדינות עם אחוז הרצח הכי גדול בעולם, אף אחד מהם לא מדינה אסלאמית. נכנסתי, בדקתי 10 המדינות שיש בהם את אחוז האונס הגדול, אף אחד לא מדינה אסלאמית, אחוז הפשע והגניבות, אף אחד לא מדינות אסלאמית. כל המאפיות הגדולות, אם זה אסקובר, אם זה פרימרו, לדעת קארו, הם לא מאפיות אסלאמיות. כל המלחמות שהיו בעולם, מלחמת ראשונה, מלחמת עולם שנייה, לא האסלאם היה אחראי לזה. ועדיין אנחנו כל הזמן שומעים במדיה על טרור אסלאמי, טרור אסלאמי מחדש. וכאילו שזה הטרור היחיד בעולם. שלא תבינו לא נכון, אני מאוד אוהבת את אירופה. ומאוד אוהבת לטייל באירופה, מאוד אוהבת את האירופאים, ומאוד מודע בקדמה שאירופה הביאה לעולם, אם זה בעקבות התרופות שהביאה, המדעים שהביאה לעולם, אלו את, בעקבות התרופות של, של אירופה, אלו את תוחלת החיים באפריקה, לדוגמה מ-30 לגיל 50 או 60, אבל אני רוצה לפתוח לכם את העיניים קצת, ובגלל זה אני רוצה לעשות את ההשוואה הזאת, כי אירופה כל הזמן מטיפה לנו בתור מוסלמים וערבים על זכויות אדם, זכויות נשים, ובתקופה שבה האישה באירופה הייתה נחשבת כיצור סטני, אני לא יודעת אם אתם יודעים את זה, ויצור שלו מסוגל להפעיל דעת, הייתה תקופה שאם האישה הייתה עושה אווירה, בעלה או אבא שלה היו נכנסים לכלא, כי היא לא הייתה נחשבת כיצור שמפעיל דעת. בתקופה שהאחיות ברונטה באירופה לא יכלו לפרסם את הספרים שלהם בשמות שלהם, אלא בשם בדוי של גבר, כי לאישה היה אסור לקרוא ולכתוב. בתקופה הזאת האישה בעולם האסלאמי שגשגה, וכתבה המון שירה והמון ספרים, ואפילו חוקקה חוקים מלכתיים. אז שצרפת היום באה, וצרפת שחרתה על הדגל של החירות ושוויון, גוזלת היום זכות בסיסית עם זכות האדם, זכות לדת, עם האיסור הזה של לבוש דתי באדמה שלה.
צרפת שעד היום, אפרופו ניו-קולוניאליזם, 30% מהאורניום שהיא צריכה למפעלים הגרעינים שלה לוקחת מניגריה, של-90% מהניגרים אין חשמל. אני לא יודעת אם אתם יודעים את זה. אבל די, די לשמוע כל הזמן טרור אסלאמי וטרור אסלאמי, וכאילו שזה הטרור היחידי שיש בעולם. ובכדי להמחיש לכם את זה באמת, אני רוצה להשוות בין האסלאם, בין המעשים של האסלאם הטרוריסטי, ובין אירופה הנוצרית, וספציפית אירופה הנוצרית. בואו נראה ביחד מה אירופה הנוצרית הביאה לעולם. אז אירופה הביאה לנו את האנטישמיות, שמקורה דרך אגב לא מדינות ערב ומדינות אסלאמיות, כמו שהרבה אנשים חושבים, מקורה זה אירופה הנוצרית. הביאה לנו את הצלבנים, שלא רק רצחו כאן בארץ יהודים ומוסלמים, וגם נוצרים. הביאה לנו את האנטי-ג'יוויש פוגרמס ברוסיה. הביאה לנו את ה-LRA ביוגנדה, Lord Resistance Army, שהמעשים שלהם לא פחות מזעזעים מהמעשים של דאש, והם היו מגייסים ילדים קטנים בשביל לעשות עבודות מקרי טבח בכפרים שלמים ביוגנדה, בשם האל. הביאה את ה-Spanish Inquisitions, שכל אחד שהיה מתנגד לכנסייה, היה מקבל את העינוי הכי נוראי שיש. הביאה לנו את הבורמינג אבורשן קליניקס, אבורשן קליניקס, וזה כמו שהסברתי לכם, בגלל שלאישה אין שליטה על הגוף שלה, אסור לה לעשות הפלה. אז היו לפעמים מפוצצים, זה קורה עד היום, מפוצצים קליניקות שעושות הפלה. הביאה לנו את הנאצים עם הג'נוסייד הסוואתי ביותר בתולדות האנושות. ואני רוצה להגיד לכם משהו מעניין, שיש, אני יודעת אם אתם מכירים את תום פרידמן, הוא קולומניסט בניו יורק טיימס, הוא פעם הצהיר, קולומניסט יהודי, הוא פעם הצהיר שהוא אישית מאמין שאם המוסלמים היו שולטים באירופה בשנות ה-40, 6 מיליון יהודים היו חיים היום. הביאה לנו את סחר העבדים הטרנס-אטלנטי, ש-13 מיליון אפריקאים נחטפו מהכפרים שלהם ונזרקו שרשראות ככה לתוך אוניות בשביל להיות עבדים באמריקה, ומי שנהרג מהם בדרך נזרק לים בלי טיפה של רחמנות. הביאה לנו את הקולוניאליזם, שלא רק הביא הרבה כאב לאנשים, אלא גם לבעלי חיים. הביאה לנו את ה-human zoos, אני יודעת אם אתם מכירים את זה, אבל הייתה תקופה באירופה שהיו גני חיות לבני אדם. הם היו מביאים נשים מאפריקה, בעיקר ערומות, שמים אותם עם הילדים שלהם, עם כמה קופים, ונותנים להם ככה לאירופאים להיכנס ולראות את העמים הברברים שהאירופה שולטת בהם, ובשביל לתת לעצמם לגיטימציה לשלוט בהם. היו עושים תערוכה כמו משהו כמו מין ישראל שלנו. הם היו עושים, המדינות הקולוניאליות, בעיקר צרפת ובריטניה, היו עושים מין תערוכה כזאת של כל המדינות שהם כובשים. מביאים מישהו מאלג'יריה, מושיבים אותו עם מאכלים אלג'ירי, מישהו מהודו, ואז היו נותנים לאירופים להיכנס ולבדוק ולראות את הפאר של המעצמה הקולוניאלית שלהם, בשביל לתת לה יותר תמיכה. הם הביאו לנו את החינוך הקולוניאלי, שלא תטעו חברים, לא מדובר בספרים תמימים בכלל, אלו סיפורים שגדלנו עליהם, שגדלנו את הילדים שלנו אולי, אבל אלה ספרים קולוניאליים, זה חינוך קולוניאלי. אם זה טרזן שמראה שהאדם הלבן הוא החזק, והוא זה ששורד, אפילו לא נזרוק אותו לתוך הג'ונגל. ואני לא יודעת אם פעם נתקלתם בזה, אבל באירופה, יצא משהו שנקרא דרוויניזם חברתי. כמו שיש דרוויניזם רגיל, שדרווין טוען שיש the survival of the fittest, כאילו מי שחזק, הייצור או החיה, בעל החיים החזק הוא זה ששורד, הם עשו, לקחו את התיאוריה של דרווין והלבישו את זה על בני אדם. אז הם אמרו שיש law of the fittest בבני אדם, ושהייצור הפירסט ביותר זה האדם הלבן. ואדם הלבן רק לו יש את הזכות לשלוט בשאר העמים, בגלל שהוא the fittest, the strongest. מי שקרא את הספר האמיתי המקורי של Around the World in 80 Days, יודע שמדובר פה בספר קולוניאלי, מדבר על העמים הברברים, ועל הנטל, the white man's burden, קוראים לזה. הנטל של האדם הלבן שצריך לקחת על עצמו, לתרבט ולחנך, ולעשות חוק בסדר, בסדר בקרב עמים, ברברים ופרימיטיביים שהוא שולט בהם. למה אמרתי את כל הדברים הקשים האלה? האם אני רוצה לספר לכם שהאסלאם זו הדת היחידה טובה בעולם ומחר כולם יקומו מוסלמים? לא, בכלל לא. ולא בשביל לספר שהנצרות לא טובה חס וחלילה, ולא בשביל לספר שאירופה היא השטן, בכלל זה לא הכוונה.
המסר הוא כזה, היטלר וכל המעשים של אירופה לא מייצגים את הנצרות בדיוק באותה מידה שבן לאדן לא מייצג את האסלאם. זה המסר שלי. אני לא באה להאשים אף אחד בשום דבר, ואני מאוד מכבדת את כל הדתות, וקרולן יודעת, יש לה אפילו קרובי משפחה נוצרים, אז לא באתי לדבר על נצרות רחס בחלילה, אבל רק בשביל לעשות לכם disruption באמת, לפתוח את העיניים על דברים אחרים, כי נמאס לנו באמת לשמוע טרור אסלאמי כל הזמן בעולם הזה. אבל לנו בתור מוסלמים יש הרבה אחריות לשקם את המצב, כפי שאייל מואס כל הזמן אמר לנו, ואנחנו עושים עבודה מאוד חזקה, שלא תטעו. יש עבודה פנימית שצריך להפעיל בכדי להחזיר את האסלאם לקדמותו ולימי הזהב של המוסלמים, לעידן הזהב שהיה פעם, למוסלמים שאתם לא שומעים עליהם בחדשות היום, לתקופת הבינה, לתקופת הזהב של ימים של אבן רושד ואבן סינה ופילוסופים וסוציולוגים מוסלמים רבים שאירופה מודעה עד היום שבלי הידע שלהם היא לא הייתה מגיעה לאן שהגיעה. תחת שליטים מוסלמים נבנו הרבה אוניברסיטאות, והאוניברסיטאות הראשונות באפריקה ובאירופה, בעיקר באנדלוסיה, בתקופה האנדלוסית, ויש סיפורים שאפילו המלכים של אירופה שולחים את הילדים שלהם ללמוד שם, ומי שרצה להיות קול, אז היה מדבר כמה מילים בערבית בשביל לראות שהוא מגיע מהארץ שהמדעים שבה מסגשגים. כשאחד הדברים המרתקים על אנדלוסיה, שאני מאוד אוהבת לספר תמיד, זה שהסינים המציאו את הדפים, את הנייר שאנחנו מכירים בצורה שלו היום, המוסלמים היו הראשונים שהביאו את זה לפה. בעיקר בראשונה זה היה בעיראק, ומעיראק זה עבר לאנדלוסיה, ומשם עבר לכל אירופה. בעקבות ההמצאה של הנייר פתאום הייתה תאוצה מאוד מאוד גדולה של ידע ושל למידה ושל חינוך, כי פתאום כולם התחילו לכתוב ספרים, כי פתאום זה נהיה יותר קל. אני אכיר לכם כמה מוסלמים, שאני לא יודעת אם אתם שומעים עליהם או לומדים עליהם בבית ספר, אבל אבן סינה חיבר 450 ספרים בעיקר ברפואה ופילוסופיה, ונחשב לחלוץ הארומתרפיה והמשתמש הראשון בסמים אתריים, ואסף ותרגם לראשונה באירופה את כתבי היד החשובים של התרבויות העתיקות, יוון, פרס, הודו וסין. אם יצא לכם יום אחד לבקר במוזיאון האסלאמי בירושלים, מקום מאוד מעניין, שם תראו שמי שהביא מהודו את השחמט ופיתח אותו לצורה שאנחנו מכירים היום, זה המוסלמים והמוסלמים הפרסים. ובגלל זה שחמט זה שחמט, זה פרסית, זה המלך מת. אבן אל-הייתם, שתרם רבות לחקר עקרונות האופטיקה, האטומיה, האסטרונומיה, ההנדסה, המתמטיקה והפילוסופיה והפיזיקה והרבה דברים, והוא זה שהמציא את התפיסה החזותית בצורה שאנחנו מכירים היום, וכונה הפיזיקה של אירופה, של ימי הביניים, ונחשב לאבי האופטיקה המודרנית, ספר האופטיקה דורג, ביחד עם ספרו של אייזק ניוטון, כאחד הספרים המשפיעים ביותר בהיסטוריה של הפיזיקה. לאבן רושד, יליד קורדובה, שהכיר לאירופה את הידע היווני, הוא זה שתרגם את הספרים של אפלטון ואריסטו ופרש אותם. ותתארו לכם כל התיאוריות שקמו על הספרים האלה, על כל התיאוריות של אפלטון ואריסטו, מי שתרגם אותם והכיר אותם לעולם היו מוסלמים. אל-חוואריזמי, שלא רק המציא את האלג'וברה, שבלעדיו והיעדים שלנו לא יכולים לעבור בגרות, אלא גם את האלגוריתם, שנקרא על שמו, חוואריזמיית, שבלי זה לא היינו יכולים לעשות את המיטאפ הזה עכשיו, ובטוח לא היינו יכולים לסיים תואר שני באסטרטגיה הדיגיטלית. הימים של אנדלוסיה, למי שטייל בספרד, רואה את החותם היפה של המוסלמים שם, שכל הדברים היפים שהם עשו. עכשיו יש לכם מישן, אני אראה לכם סרטון קצר, ובסוף הסרטון יש מישן לכל אחד מכן. תגידו לי אם אתם שומעים. זה הזוי שכאילו ממשהו כמו 12,000 הכנסה בתחילת הדרך, היום העסק הוא... אתם שומעים? כן, שומעים.
Someone who looks like me walks past you in the street. Do you think they're a mother, a refugee, or a victim of oppression? Or do you think they're a cardiologist, a barrister, or maybe your local politician? Do you look me up and down, wondering how hot I must get, or if my husband has forced me to wear this outfit? What if I wore my scarf like this? I can walk down the street in the exact same outfit, and what the world expects of me and the way I'm treated depends on the arrangement of this piece of cloth. But this isn't going to be another monologue about the hijab, because Lord knows Muslim women are so much more than the piece of cloth they choose to wrap or not wrap their head in. This is about looking beyond your bias. What if I'd walked past you and later on you'd found out that actually I was a race car engineer and that I'd designed my own race car and I ran my university's race team? Because it's true. What if I told you that I was actually trained as a boxer for 5 years, because that's true too. Would it surprise you? Why? Ladies and gentlemen, ultimately that surprise and the behaviors associated with it are the product of something called unconscious bias or implicit prejudice. And that results in the ridiculously detrimental lack of diversity in our workforce, particularly in areas of influence. Hello, Australian Federal Cabinet. Let me just set something out from the outset, right? Unconscious bias is not the same as conscious discrimination. I'm not saying that in all of you there's a secret sexist or racist or urgist like lurking within waiting to get out, right? That's not what I'm saying. We all have our biases. They're the filters through which we see the world around us, right? I'm not accusing anyone. Bias is not an accusation. Rather, it's something that has to be identified, acknowledged, and mitigated against. Bias can be about race, it can be about gender, it can also be about class, education, disability. The fact is we all have biases against what's different to our social norms. The thing is, if we want to live in a world where the circumstances of your birth do not dictate your future, and where equal opportunity is ubiquitous, then each and every one of us has a role to play in making sure unconscious bias does not determine our lives. There's this really famous experiment in the space of unconscious bias, and that's in the space of gender, in the 1970s and 1980s. So orchestras back in the day were made up mostly of dudes. There was up to only 5% were female, and apparently that was because men played it differently, presumably better, presumably. But in 1952, the Boston Symphony Orchestra started an experiment. They started blind auditions. So rather than face-to-face auditions, you would have to play behind a screen. Now, funnily enough, right, no immediate change was registered until they asked the auditioners to take their shoes off before they entered the room. Because the clickety-clack of the heels against the hardwood floors was enough to give their ladies away. Now, get this. The results of the audition showed that there was a 50% increased chance a woman would progress past the preliminary stage, and it almost tripled their chances of getting in. What does that tell us? Well, unfortunately for the guys, men actually didn't play differently, but there was the perception that they did. And it was that bias that was determining their outcome. So what we're doing here is identifying and acknowledging that a bias exists. And look, we all do it, right? Let me give you an example. A son and his father are in a horrible car accident, right? The father dies on impact, and the son, who's severely injured, is rushed to hospital. The surgeon looks at the son when they arrive and is like, I can't operate. Why? The boy is my son. How can that be? Ladies and gentlemen, the surgeon is his mother. Now, hands up, and it's okay, but hands up if you initially assumed the surgeon was a guy. There's evidence that that unconscious bias exists, but we all just have to acknowledge that it's there and then look at ways that we can move past it so that we can look at solutions. Now, one of the interesting things around the space of unconscious bias is the topic of quotas. And this is something that's often brought up. And one of the criticisms is this idea of merit.
Look, I don't want to be... נדלק על כמה דברים, נראה לכם רק את הסיפור שלה, כי הוא מאוד מעניין. Can you imagine? All right, so you guys think you've got a good read on me, you kind of think you know what's up. Can you imagine me running one of these? Can you imagine me walking and be like, hey boys, this is what's up, this is how it's done. Well, I'm glad you can. Because ladies and gentlemen, that's my day job. And the cool thing about it is that it's pretty entertaining. Actually, in places like Malaysia, Muslim women on rigs isn't even common word. אז נגיע למישן שאני רוצה שתעשו. Of finding someone different to mentor, someone who has no shared experiences with you, it becomes extremely difficult to find that connection. So the idea of finding someone different to mentor, someone who doesn't come from the same background as you, whatever that background is about opening doors for people who couldn't even get to the damn hallway. Because ladies and gentlemen, the world is not just. People are not born with equal opportunity. I was born in one of the poorest cities in the world, Khartoum. I was born brown, I was born female, and I was born Muslim in a world that is pretty suspicious for reasons I can't control. However, I also acknowledge the fact that I was born with privilege. I was born with amazing parents, I was given an education and had the blessing of migrating to Australia, but also I've been blessed with amazing mentors who have opened doors for me that I didn't even know were there. A mentor who said to me, hey, your story is interesting, let's write something about it so that I can share it with people. A mentor who said, I know you're all the things that don't belong on an Australian rig, but come on anyway. And here I am talking to you. And I'm not the only one. There's all sorts of people in my communities that I see have been helped out by mentors. A young Muslim man in Sydney who ended up using his mentor's help to start up a poetry slam in Bankstown, and now it's a huge thing, and he's able to change the lives of so many other young people. Or a lady here in Brisbane, an Afghani lady who's a refugee, could barely speak English when she came to Australia. Her mentors helped her become a doctor, and she took out Young Queenslander of the Year in 2008. She's an inspiration, right? This is so not smooth. Anyway. This is me, right? But I'm also the woman in the rig clothes, and I'm also the woman that was in the ibaya at the beginning. Would you have chosen to mentor me if you'd seen me in one of those other versions of who I am? Because I'm that same person. We have to look past our unconscious bias. Find someone to mentor who's at the opposite end of your spectrum, because structural change takes time, and I don't have that level of patience, okay? So, if we're going to create a change, if we're going to create a world where we all have those kind of opportunities, then choose to open doors for people. Because you might think that diversity has nothing to do with you, but we are all part of the system and we can all be part of that solution. And if you don't know where to find someone different, go to the places you wouldn't usually go. If you enroll in private high school tutoring, go to your local state school or maybe just drop into your local refugee tutoring center. Or perhaps you work at an office. Take out that new grad who looks totally out of place, because that was me, and open doors for them, not in a tokenistic way, because we're not victims, but show them the opportunities, because opening up your world will make you realize that you have access to doors they didn't even know existed, and you didn't even know they didn't have. Ladies and gentlemen, there is a problem in our community with lack. Okay, I'd say. זה המשן שרציתי לתת לכם. אז תנסו לפתוח באמת שערים לאנשים שאתם מרגישים שפחות, יש להם פחות מזל או פחות הזדמנויות למה שיש לכם. ושלא תחשבו אף פעם שאם אני אעשה שינוי בחייו של בן אדם אחד, זה לא יעשה שינוי בעולם. אף פעם אל תחשבו ככה. אני יודעת אם אתם מכירים את הסיפור הזה, זה אחד הסיפורים שאני מאוד אוהבת של... מהספר Chicken Soup for the Soul, והוא מספר על מישהו שהלך בחוף וראה מישהו שמתכופף וזורק משהו לים, ואז הוא התקרב אליו, והוא ראה שהוא מרים starfish, שה,
גלים זרקו לחוף והוא מחזיר אותם בחזרה למים. אז הוא אמר לו, מה אתה עושה? אמר לו, אני מחזיר לסטארפיש האלה את החיים שלהם. אז הוא אמר לו, אבל יש מאות אלפי סטארפיש על כל החוף. איזה שינוי אתה יכול לעשות? איזה שינוי אתה מתאר לעצמך שאתה יכול לעשות? ואז הוא הרים סטארפיש אחד, תקל עליו, זרק אותו למים, ואמר לו, לזה אני עושה שינוי. אז אף פעם אל תזלזלו בקטן, הטוב הקטן שאתם עושים זה תמיד טוב. ובהזדמנות זאת אני רוצה להודות למנטורית שלי, טניה, בתואר הזה. בלעדייך אני לא יודעת אם הייתי ממשיכה, ולא יודעת, אם הייתי ממשיכה לא הייתה לי אותה חוויה שהייתה לי. תמיד היית שם, תמיד היית פנויה, גם אם לא היית פנויה, היית פנית בשבילי. וזה לא מובן מאליו, אני מאוד אוהבת אותך, מאוד. ואני רוצה לספר לכם משהו על טניה. יום אחד אמרתי לטניה, אני בן אדם שהוא הולך בית לבוק לגמרי. ויום אחד אמרתי לטניה, טניה, את בן אדם שאף פעם לא הולך בית לבוק, אבל את יוצאת עם דברים מדהימים, איך את עושה את זה? אז היא אמרה לי, מתוקה שלי, I am the book. אז טניה, אני מודה שאת the book. זה נכון. ולכיתה המדהימה שלנו, אני באמת, באמת, מודה לכם על החוויה המרגשת שהייתה לי. אני גם למרצים, גם לתלמידים, הייתה קבוצה באמת מהממת. אני רגילה שאנשים רואים את המטפחת מתעלמים ממני, ואתם עשיתם בדיוק ההפך, אתם התעלמתם מהמטפחת וראיתם אותי. זה היה מאוד מרגש. ואני רוצה לסוף, בסוף לתת לכם עצה. עכשיו שהכרתם הרבה דברים חדשים שלא שמעתם עליהם קודם, תבינו שאי אפשר לחיות בפרדוקס. אני לא יכולה לחיות את החיים של האישה המערבייה המודרנית שרוצה לקדם זכויות אנשים וזכויות נשים וזכויות אדם ואוהבת ושומרת על כדור ארץ ירוק, ובאותו זמן ספציפי דווקא לאנשים ספציפיים שגרים לידי אני לא רוצה להתנהג ככה, אי אפשר. אי אפשר לחיות בפרדוקס. אני אגיד לכם מה אני עושה ועושה לי קל. אני מתייחסת לכל בן אדם כאינדיבידואל בפני עצמו, ולא משייכת אותו לקבוצה X ולא לקבוצה Y. וזה עושה את החיים יותר קלים. כי כל בן אדם הוא סיפור בפני עצמו, עולם בפני עצמו, יש לו את הרקע שלו, את החינוך שלו, את החבילה שלו, את הערכים שלו, את העמדות שלו. כל בן אדם זה סיפור, אז אם תנסו להסתכל על אנשים בצורה כזאת, יהיה לכם הרבה יותר קל והרבה יותר כיף. אני אישית מאמינה במה שמדגר אברז אמר, when you hate, the only person that suffers is you, because most people you hate don't know it and the rest don't care. וזה באמת השנאה, השנאה, אם היא אוכלת מישהו, אוכלת את השונא ולא את מישהו שונא. ואני יודעת שהרבה אנשים לא יסכימו איתי, אבל אני אישית מאמינה שעין תחת עין הופכת את כולנו לעברים. תודה. וואו, וואו, באמת, הייתה הרצאה מרתקת, באמת. לקחתי את העניין באמת להרבה מאוד כיוונים, ובעיקר באמת לעניין של הרגש. אבל אני יכולה להגיד באמת משהו שחשבתי לה כבר די הרבה לאחרונה, וזה מתקשר למה שאת מבינה ולמה שאנחנו לומדים. אני חושבת שמה שקרה בשנים האחרונות, וזה אולי חלק מהסיבה שבאמת יש כל כך, הזרקור מופנה כל כך עמוק, ואולי באמת לא בצדק מבחינת הפרופורציות לטרור האסלאמי, כי הם פשוט למדו לעשות מיתוג מעולה. סטמבר 11, תרופת הראשים של דאש, it's all about branding. נכון. זאת אומרת, אני חושבת שהטרור שלהם באמת, מה שנקרא, בשנים האחרונות הם משקיעים הרבה מאוד, בכל הסיפור הזה של המיתוג של הטרור שלהם. נכון, גם בכל המדיה. ולכן זה באמת מייצר כזו תהודה. נכון. אבל מאוד כואב באמת לשמוע שאת בצדק, את מרגישה כך. מרגישה שאת נוסעת את זה וזה לא בצדק. אבל זה בטח שבא. כי צובעים את כל המוסלמים במעשים של 7%, את מבינה? זה צובעים את כולם, וגם מאשימים את הדת כדת, וזה מה שלא עופר בכל הנושא הזה. אבל אנחנו רואים אותך בצורה מדהימה, ואני רוצה להגיד לך שמה שעוד גילינו זה שאת גם נשמעת נהדר, איזה קול יש לך. אני בדיוק חשבתי על זה, מיכל, איזה קול נעים. תודה. את יודעת לשיר נורא? בטוח. לא. לא?
בכלל. את לא יודעת אולי, אבל כן. טוב, אני חייבת... קודם כל ריגשת אותי נורא. אני אף פעם לא חשבתי שאני מנטורית שלך. אני מאוד אוהבת אותך. ואנחנו חברות, ואני באמת התאהבתי בקול שלך, שלמדנו בזום ולא ראינו, חוץ מהקוביות שחורות, ו-60 פלוס אנשים בכיתה, מדי פעם צייצת, אמרת משהו, אמרתי, רגע, מי מדבר? שנייה, אני חייבת לתפוס את הקובייה הזאת שמדברת בקול כזה נעים, אבל עם כל כך הרבה עוצמה. גם אם הייתה כיתה רועשת, ברגע שאת היית מדברת, כולם רצו לשמוע מה יש לך להגיד. אמרתי לעצמי, אני חייבת להכיר אותה. לא מעניין אותי איך אני חייבת. פשוט לדעת מי זה הבן אדם הזה. ומשם התחברנו, הייתה לנו שיחה טלפונית על עבודה של אילן סיגל. נכון. ורוב הזמן דיברנו על דברים אחרים, מצאנו כל כך הרבה דברים משותפים. נכון. ואת יודעת, אנחנו כל כך שונות, אם אנחנו מסתכלות עכשיו ככה, אנשים, כן, בייס, כן, אנחנו מסתכלים על תמונה שלי ושלך, מה כל כך משותף, אין פה שום דבר משותף. אבל אם אני אפשיט את הדברים, כמו שבסרטון, שנראים לנו לעין, ואני אספר שאני גדלתי באוזבקיסטן, במדינה מוסלמית, בין המוסלמים, אני מכירה את התרבות הזאת, כאילו היא בדם שלי, גם התרבות הרוסית כאבא שלי, גם התרבות היהודית כי זו אמא שלי, אז אנחנו לא כל כך שונות, ואני חושבת שאם אנחנו נסתכל אחד על השני, וגם זה היה בסרטון שהראיתי בהתחלה, אנחנו קודם כל בני אדם כולנו. בדיוק. כל הקליפות האלה, כל השכבות האלה שיש עלינו, הן כל כך מקשות על באמת לראות מי הבן אדם שבפנים. ואני תמיד הייתי סקרנית. להוריד את הקליפות, אני לא עניין אותי כלום, ותמיד הייתי מוזרה, ותמיד שיחקתי עם בנים בכדורגל, וההורים שלי לא יכלו להבין, האם יש לי איזושהי בעיה, לקחו אותי לרופא אפילו, אמרו הילדה הזאת בבית ספר, המורים אמרו, משהו לא בסדר עם הילדה הזאת, היא היפראקטיבית, היא לא מסוגלת לשבת 5 דקות, אנחנו לא יודעים מה לעשות איתה. וההורים שלי לקחו אותי לרופא, והרופא אמר, הילדה בסדר, הכל בסדר אצלה, היא פשוט יש לה המון אנרגיות, היא צריכה לדעת. אז אנחנו פשוט באמת חייבים, קודם כל תודה רבה לך על מה שאמרת, על הדברים שאמרת, איך שאמרת. אני חושבת שחייבים קולות כאלה יותר שישמעו אותם, צריכה להגביר את הקול שלך, או שאנחנו צריכים לשמוע אותך יותר. ואני חושבת שאת מקור להשראה, ודיברנו על זה, אמרתי, אני כל כך שמחה שאת פותחת את העונה, שבאמת בעונה הזאת אני רוצה יותר קולות כאלה, יותר גיוון. אנשים נשארים מאחורי הקלעים, מפחדים לדבר. גם את פחדת, אבל אני שמחה שאת פה, כן, ואני כן, באמת מקווה. כן, אף פעם לא יכולה לצפות את התגובות. כן, אנחנו מפחדים מזה, אבל בשביל זה יש לנו את המקום הזה. ואנחנו לא שומרים על הבועה ומדברים על דברים נוחים, ממש לא. כמו שאמרת, disruption, יאללה, זה המקום. אבל בכבוד, בהבנה, וגם אני שמחה שנתת לנו משימה. אנחנו כל פעם מהמפגש יוצאים עם משימה, עם תובנה. אין לי מילים להודות לך. זה נכס מה שאת יצרת פה. וזה יישאר כחותם שלך, באונוטוק, באונו, בחברה, ואת צריכה להמשיך. את צריכה להמשיך לעשות את זה, ושיבואו אחרייך, ואני מאוד מקווה שנראה את הגיוון יותר. תודה לך. תודה, תודה לך. אילה, את רוצה להגיד משהו? היית פה לכל המפגש מרותקת, ראיתי אותך. כן.
כן, אני... אין לי מה להוסיף, זה היה מעניין, היה מדהים. לא ציפיתי למשהו אחר, מהכרותי עם נורה. וזה באמת מפגש, הגיוון הזה והמפגש, זה מאוד... באמת זה מדהים מה שנוצר פה בלימודים האלה. למרות שבעבודה שלי אני גם... כל ה... אני נורא מזדהה עם זה, כי אני עובדת עם מגזרים. מגזר ערבי, מגזר חרדי, זאת כל ה... זה עיקר העשייה שלי, ועדיין, כשנפגשים אחד על אחד, שמכירים בחיים האישיים, לא בחיים העסקיים, זה משהו אחר. נכון. וזה כיף, וזה הייתה זכות שלי להכיר את נורה, וכיף גדול, באמת. תודה. זו הייתה הרצאה מדהימה. הרצאה מדהימה ופותחת הראש, והיא מאוד מאוד, היא מאוד נכונה לכולם, כי לכולנו יש דעות קדומות, ולכולנו יש את העמדות שלנו. וגם אם לא נשנה את העמדות שלנו, עדיין צריך לשמוע, צריך לשמוע שיש גם עמדות אחרות. לגמרי. קרול, would you like to say something? I'm just so full of pride and love, and not surprised, so delighted that Noura has reached out to all of you and probably so many more people. I'm so really, thanks for including me. She's wonderful. Thank you. Thank you for coming. Thank you for being here for her, for us. Are you friends? What is the relation between you and Noura? About 35 years ago, I met Noura's family. And without thinking very much about it, just sort of assumed myself into the family as an extension. I don't have family in this country. So I pick my relatives rather than getting them by genes or other methods. And Noura's family, you were just a young teenager when I met you, weren't you? Yeah. Sometime in the 1980s. Yeah, something like 8 or 9 years. So I'm a little surprised. I knew she was blind, but my goodness, what a trip we've all just been on. I'm just so excited that, let's put it this way. You give me so much hope for the next generation, because my generation, I kind of, septuagenarian, I sometimes wonder if there's a possibility, but thank you, Noura, there's a possibility. Yeah, there is. There's always hope. לגמרי, כמו שדיברת שיש מיעוט שהוא לא מייצג את כל ה... את כל ה... לא משנה מה זה יהיה. אז יש גם מיעוט שיכול לשנות. למיעוט יש כוח. נכון. אז תודה רבה. תודה רבה על המפגש. More than anything, education. More than anything else. An education means not just talking, it means listening. And the listening is one of the hardest things to teach. And it seems like in this place, this Ono thing, which Noura's talked about it, but I have no idea what it is. There's a lot of listening, and that's fantastic. So thank you, all of you. Thank you, Kara. Thank you, Kara. For your kind words. You are welcome here anytime you want. We can be your family also. you know, we have relation. If Noura... she's your family, we are her family, so we all a big family. One big family. Yeah, no one is alone. That's what I said to Noura. היא הייתה אומרת לי, זה בסדר. את לא, זה לא בסדר, את לא לבד. נכון כמה פעמים כתבתי לך היום, את לא לבד? אף אחד לא לבד. כן. אז תודה רבה, לילה טוב לכולם. תודה, תודה.
היה אחד השיעורים. תודה שבאתם. באמת. טוב, תודה רבה. היה מדהים. תודה, תודה.